ערב הפריימריז, אנחנו נמצאים פה עם מרדכי שלו, מייסד ראשי תנועת הקואליציה בליכוד, יזם, איש עסקים, תל אביבי. בואו תספר לנו קצת על מה שקורה מאחרי הקלעים. כולם מכירים את הפרונט, בואו נשמע קצת ממך. אוקיי, שאנחנו למעשה, לפני כמה שנים טובות, כשנכנסתי לתחום הפוליטיקה, בתחום הליכוד, הלכתי ופעלתי בצורה שונה. לקחתי ראשי קבוצות שמחזיקים מתפקדים, מכל רחבי הארץ, יש לנו מהדרום, מהצפון, והגענו אותם לקבוצה אחת שנקראת קבוצת ראשי הקואליציה. שלצורך העניין, בקבוצה עצמה, כל אחד שיש לו קדר של אנשים אחריו, למעשה נמצא איתנו כאחד שמוביל מהלכים, מזיז דברים מאחורי הקלעים, חלק בפרונט. לאט לאט יסדנו את כל מה שקשור ברשתות החברתיות. יש לנו קבוצות מאוד גדולות בפייסבוק, כל מה שפעיל וקורה בוואטסאפים, אנחנו מנהלים את הקבוצות, מזיזים דברים, תומכים באנשים, לצורך העניין לכל אחד יש את הגדרת האחריות שלו, ואנחנו רצים בחוד החנית. לצורך העניין אני באופן אישי, ויש עוד שניים, בדוברות ישירה מול חברי כנסת ושרים והעוזרים שלהם, והם מנסים להזיז דברים קדימה. אז בעצם יצרתם פה איזושהי קואליציה צללים למפלגת הליכוד. נכון. זה מה שאתה אומר. נכון, חד וחלק. וככה אתה משפיע, יש לך מנוף, אבל כשאתה מייצר קואליציה כזאת, אז בעצם אתה לוקח אנשים שמובילים, כל אחד יש לו את האינטרסים שלו, כל אחד יצר לעצמו קדר של אנשים שהולכים אחריו כי הם מאמינים בדרך שלו. לא כולם מיושרים מן הסתם. תראה, אם אנחנו מדברים על הפריימריז, יש לך ברשימה של הפריימריז, יש לך 12 ח"כים לבחור בהם. אנחנו עובדים בשיטה שונה. חצי, שישה ח"כים ברשימה אנחנו קובעים ביחד, וכל השישה הם חופשיים. לצורך העניין יש לנו בלוק של שישה. אני יכול להגיד לך שבבלוק שלנו נמצא חבר הכנסת אלי כהן, קרן ברק לצורך העניין. קרן ברק זה הפתעה מבחינתי. לאורך השנים, יש לי חברת קשרי ממשל ואני עוזר להרבה אנשים ולא הכרתי אותה, ויום אחד הייתי צריך, היה לי איזה סוגיה והיא כיהנה כסגנית יו"ר הכנסת. הגעתי אליה לפגישה והיא פשוט אמרה לי, תשב, הבחור היה איתי והיא הזיזה הכל בשבילנו לעזור לבן אדם. ושם הוקסמתי, אמרתי, רגע, יש פה מישהי שעוזרת לנו לעזור לחלש בעיקר. אוקיי? ומשם נהיינו חברים ואנחנו עוזרים להרבה. זה לא מעניין אותי המחלוקות שיש לגביה, אבל אנחנו נותנים לה את הגב שלנו. אגב, תגיד לי, בסדר, אז ארגנת קבוצה, איך זה משפיע עליך? כאילו, ברמה האישית, אתה בעצם אזרח פרטי, כמוני, כמו כל אחד אחר, בעצם לקחת יוזמה, הרמת משהו, פתאום יש לך כוח, פתאום מן הסתם ח"כים מתחילים להרים אליך טלפונים, מבקשים פה טובה, מבקשים שם משהו אחר. תספר קצת על אני אספר. הכוח התחיל גם לא רק בגלל זה. אני מייסד ובעלים של אתר ספורט רביעי בגודלו בארץ, שנקרא ישראל ספורט. פתחנו שם נישה פוליטית, והצוות שלנו מראיין ח"כים מכל המגזר, קשת, לא רק מהליכוד. איתן כבל היה אצלנו והתארח. יש קשת רחבה של המדור הפוליטי, ומשם הבנתי שאני יכול להשפיע ולהוביל לא רק בליכוד, אלא גם מסביב. כן, אבל המטרה שלנו, אני ליכודניק, אני ימין, אנחנו כולנו באג'נדה של לטובת הארץ, לשמר את החיילים ולעזור. אבל בוא נגיד לך משהו, זה מזכיר לי שבאים ואומרים, יש קבוצות לחץ בליכוד, הרי זה כולם ידוע, יש כל מיני קבוצות לחץ כאלו ואחרות, החל ממגדלי העופות ועד לעובדי הנמל. אז בעצם אתה בא ואומר, יש לי קבוצה, אתה הופך להיות עוד איזה גוש של אינטרסים שבא ואומר, אפשר להגיד, אתה מריץ את זה בשביל תפקידים, בשביל משהו אישי, בוא תספר לנו, מה עומד מאחרי היוזמה הזאת? היוזמה היא, קודם כל אנחנו, שאמרתי שיש חברת קשרי ממשל, אני בא ועוזר לחלש, זה המטרה שלי, זה האג'נדה. כל אחד שיש לו בעיות, אני יכול לפתוח לך את הוואטסאפ, אתה תראה, אני מקבל בין 5-10 פניות ביום של אנשים, אם זה בעיות בביטוח לאומי, אם זה בעיות רפואיות מאוד קשות, אם זה כלכלה, כל המגוון הזה, אם זה בעיות של כנסות מיותרות שאנשים מקבלים במהלך היום-יום, רוצים פינוי מהבית, ואז אנחנו נכנסים לתמונה לעזור. אנחנו לא פה בשביל תפקידים, רק לאחרונה, בפריימריז הזה ובפריימריז הקודם, כולם אמרו לי, בוא תציע את עצמך, תייצג את הקבוצה, בוא תתמודד, אני אומר, חבר'ה, לא בשבילי. אנחנו, המטרה, יש לנו מטרה, לעזור לחלש. אתה יודע, זה מעניין, כי אני, לפחות אישית,
אני פעיל ברשתות, בשטח כבר כמה וכמה שנים. ואנשים אומרים לי, רגע, למה אתה לא רץ? גם עכשיו, למה אתה לא רץ? אתה צריך לרוץ. זה עניין שאנשים צריכים להבין. יש פה אנשים שעובדים כי אכפת להם, לא כי הם מחפשים תפקיד. מרדכי מסודר, מהבחינה הזאת יש לו יופי של תפקיד ברמה האישית, יש לו עסקים. אני על עצמי יכול לספר, חבר'ה, תודה רבה, אל תדאגו לי, ברמה האישית אני מסודר יופי, ובכל זאת אנחנו עובדים כי אכפת לנו. אז אני פה מבין על מה אתה מדבר, כי אני באמת נמצא שם מהמקום הזה, שאנחנו רוצים לעזור, רוצים להזיז דברים, רוצים לשנות דברים. אגב, אם הייתי חושב שהליכוד מושלם, אני מדבר על עצמי עכשיו, אם הייתי חושב שהליכוד מושלם, לא הייתי מתפקד, לא הייתי רץ, לא הייתי מזיע, כי הכל מושלם, אני שם כי אני רוצה לשנות, כי אני חושב שיש מה לתקן. יש מה לתקן. אני מניח שגם אתה יכול להזדהות פה עם הדברים האלה. אני יכול להזדהות. יש אחד הדברים שלי מפריע בליכוד, וקודם כל יש מה לתקן, שכולם רצים בפריימריז, כולם עוזרים לח"כים. וברגע שיש לך את הרשימה, יום אחרי, הם צריכים לעשות מיפוי חברי כנסת, ולראות מי ראוי, אם הוא בהכשרת הלימודים שלו, במשכל שלו, במה הוא יכול לעזור. אם זה, ואז כן לשבץ אותם בתפקידים. אני לא מחפש תפקיד, אבל הם יכולים להיות מנכ"לים של לשכה, הם יכולים, אתה יודע מה, בוא ניקח דפחת, נהגים. למה לקחת תמיד ממפלגות אחרות? פה כן צריך לבוא ולשנות את זה. זה הדנ"א של הליכוד, אז צריך לשנות את זה. זה הזמן לשנות, זה הזמן לשנות. לא באנו לשלוט. תראה, לפני הפריימריז, כולם רצים אחריך ורוצים את העזרה שלך ותיתן את הקול שלהם ויש לך עכשיו קבוצה. יכול להעיד ברמה האישית שזה קורה. נכון. עכשיו, יום אחרי, תפרגן להם. יש אנשים שאני יכול להגיד לך שאני הובלתי אותם, אני לא אגיד שמות, והגשתי אותם לתפקידי מפתח, אוקיי? ישבתי אותם עם הח"כים והסברתי להם, וגם איפה שיש מכרזים, הם עוברים את הטופ. בסופו של יום יש משרת אמון, והמשרת אמון, במקום שהיא תהיה מובלת, ולחברי הליכוד, היא מובלת למקומות אחרים. למה? אני לא יודע. איך זה בעצם קורה? בן אדם מזיע בפריימריז ואנחנו צריכים שיהיה לו תפקיד? אני אגיד משהו, סליחה שאני אגיד את זה באמירה פשוטה, למעשה הקושי עשה את שלו, סיים את התפקיד שלו, עכשיו בואו נמשיך הלאה. נתראה בעוד 3 שנים. נתראה בעוד 3 שנים, חבל, או פחות, כמו שהיה ב4 שנים האחרונות, ואתה יודע, וחבל, חבל, כי יש אנשים מאוד מוצלחים, יש עורכי דין, פרופסורים, רואי חשבון, שיכולים למלא את התפקידים, הם עוברים, עכשיו, יש לך גם את המשרת אמון. משרת אמון זה לא משנה מה הרמה שלך, ועובדתית ראינו את זה עכשיו. אתה מדבר איתי עכשיו על ג'ובים בתוך הליכוד, אבל אני אדבר איתך יותר מזה, אני ראיתי את זה בממשלה הקודמת, בעצם, הייתה לנו ממשלה 12 שנים שלטון הליכוד, ובכל זאת, כשאני זוכר, דודי אמסלם ניסה לבצע מינויים, אז זה נעצר של הדירקטורים, נכון. דירקטורים, נעצר בכל מיני סיבות משונות ומשונות, ופתאום אנחנו רואים בשנה אחת איך גדעון סער מוביל 56 מינויים, איך לפיד. יאיר לפיד, תראה, קודם כל לפיד, מינויי קרובי משפחה. כל הדירקטורים זה יאיר לפיד עשה את הנבחרת, ואז היה קשה להזיז את זה. זה אחד הדברים זה מה שמפריע לי. תילחם לטובת האנשים שבחרו בך. תייצג אותם, תייצג את העם שלך. אתה לא יכול עכשיו, תראה, זה שקשרו אותו, ודודי אמסלם מאוד ניסה, אוקיי, הוא נפגש עם כולם, הוא ניסה לקדם את זה, וחסמו אותו, וחבל. חבל, כי יש באמת אנשים ראויים. אבל בוא תן לי סיפור אחד, בוא נגיד, יש בן אדם, ניסיתם לקדם, ונעצר כי נעצר, אין לכם סיבה. אין סיבה, נעצר. בסוף שמו מישהו אחר. אבל במשרות אמון, שזה כבר, אתה יודע, אתה לא צריך דירקטור להיכנס לרשימה, ואתה לא צריך להיות בחברות הממשלתיות, רק אם אתה דירקטור. יש לך משרת אמון היום, שזה הדבר הכי יפה. במשרת אמון, כך אנשים שלך. אל תיקח אנשים מבחוץ ממפלגות אחרות, ואז אחרי זה נהיה כאוס. כן, אבל אני חושב שזו פנייה פנימית לבתוך הליכוד. זה כבר זה לא פנייה לכל ה... אני חושב שהציבור יותר מעניין אותו בעצם איך הדברים עובדים מאחורי הקלעים. הדברים עובדים בשני צורות. יש את המחנה של הליכוד ויש את כל השאר. כל השאר מותר להם לעשות הכל. בליכוד הכל זה מגיע לבגצים ולאישורים מסוימים, ובסופו של יום הכל נחסם ונסגר. ולמעשה אתה שואל את עצמך, מי מנהל באמת, גם שאתה בשלטון, מי מנהל את המדינה? האם ראש הממשלה בליכוד או בגץ? אז תאמר לי עכשיו, בדיוק פה, אנחנו הולכים עכשיו לבחירות. בוא, בעזרת השם, הליכוד חוזר לשלטון. מה הולך להשתנות? בוא, תגרום לי להאמין, לי, לצופים, להאמין שמשהו הולך להשתנות. משהו שלא עשינו 12 שנה, הולך לקרות אחרת הפעם. למה? אני אגיד לך למה. תראה, שהליכוד היה בשלטון, הוא היה ג'נטלמן. הוא נהג בכבוד לאחר. יופי, מה הולך להשתנות פה? הוא נהג בכבוד לאחר. וברגע שהיה את המהפך,
בכל, תראה, יכולים להסכים עם הצורה שדודי אמסלם מדבר, אבל כל מה שהוא אומר, הוא אומר אמת. פשוט דרסו אותנו, על כל דבר דרסו את הליכוד. אבל לא הסגנון, תסתכלו על המהות. יפה. אל תדע, אוקיי, הוא מתלהם, הוא מדבר, אבל כל מה שהוא אומר, זה נכון, זה אמת. זה אמת לאמיתה, למה? כי כל דבר שהיה צריך להזיז עכשיו בממשלה הנוכחית הזאת, לטובת חק כזה או אחר של הליכוד, הוא נפסל. אוטומטית. וזה לא משנה מה המטלה ואיזה המצאה המציאו, פשוט סגרו את זה. ואם הוא עבר שלב, ידאגו שבגץ או גוף אחר יבוא ויפסול אותו. יופי, וזה בדיוק הנקודה משל. אז אני מאמין היום. מה הולך להשתנות? אז אני אגיד לך מה. אני מאמין שהיום, שלצורך העניין, אחרי שכל כך כאב לך במהלך השנה הזאת, ועוד קצת, וראית שכל הזמן מקסחים אותך, איך אני אגיד את זה, שאתה הולך ברחוב ומישהו בא נותן לך בוקס, וכל יום אתה עובר באותו רחוב, מקבל בוקס, יום אחד אתה קם ואתה נותן לו בוקס וחזרה ונגמר הסיפור. מרדכי, יש פה יועמ"שית. אוקיי. שמונתה במינוי ישיר ולא ממש נקי ותקין על ידי גדעון סער. אותה יועמ"שית מאשרת היום לשותף החדש של גדעון סער, לבני גנץ, למנות רמטכ"ל בתקופת ממשלת מעבר, מה שלא אישר היועמ"ש הקודם. נכון. איך אנחנו מחר עולים לשלטון? צריך לנהל. מדברים על זה שהיא לא תהיה יועמ"שית בשנייה שנעלה. אתה חושב שיש לזה שיניים? בוא תראה, נשאר. אני מאמין שיהיה שיניים ברגע שתעשה את המינויים הנכונים, והמינויים הם יהיו שלך. הם יהיו אנשים שהולכים באג'נדה שלך, הם יהיו מינויים לראויים, יהיו מינויים נכונים. לא יכול להיות שגדעון סער נכנס, שם מינוי שלו, ואוטומטית הכל רץ לטובתו. אותו דבר, גדעון סער היה איתנו, עבר למחנה אחר, הכל השתנה. איכשהו עבר לצד השני, התקשורת מחבקת, כולם מחבקים אותו, כל מהלך שהוא עושה, אוהבים אותו. אני אגיד לך מה אני חושב. מה שאתה מסביר זה גלוי וברור ומובן. אני חושב שאם יש לנו פה איזשהו מנוף כוח של המתפקדים, המנוף כוח הזה צריך לדעת לבוא גם אחרי הבחירות ולהעלות את הדרישות האלה של המשילות, של העשייה, של העמידה מאחורה, לגבות את החקים שלנו. חבר'ה, גם אם בתקשורת יבזו אתכם או ילגו לכם, אנחנו פה מאחוריכם. התקשורת... וזה בדיוק מה שאנחנו דורשים מכם, תקשיבו לנו ולא לתקשורת. מרדכי שלו, תודה רבה. אחלה, שיהיה אחלה יום ושיהיה לנו בהצלחה בפריימריז לכולם. בעזרת השם, תודה.